ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון ושמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים וחופתם ונערים.